שלום לכולם. יש בזה משהו נחמד וגם משהו לא נחמד שאתם לא יכולים לענות. אנחנו נדבר, זה מצגת חדשה, אנחנו נדבר היום על הבטאים במיוחד, מן הסתם נזכיר גם את הקרישים, כי אי אפשר לא להזכיר את הקרישים, אבל ההרצאה מכוונת יותר על בטאים ספציפית. אז אני עדי, אני דוקטורנטית עדיין כבר הרבה מאוד זמן בבית הספר למדעי הים, בתקווה לסיים בקרוב. והמחקר שלי גם בתואר השני וגם בתואר השלישי מתמקד בקרישים ובבטאים בים התיכון. ההרצאה הזאת היא במסגרת העבודה עם העמותה עם קרישים בישראל, וכמובן דרך המיזם של התאחדות הצלילה. אז אנחנו הולכים לדבר על מעופפי הים, על הבטאים שלנו. עכשיו יש להם כל מיני שמות, אנשים לא יודעים איך קוראים להם, ויש כל מיני שמות שהסתובבו עם השנים, החתול ים זה המוכר, בוודאי, סטינגרי זה עדיין שם מאוד שגור אצל הרבה, וזה השם באנגלית פשוט, מנטה זה שם כללי לכל דבר שהוא חתול ים. הטלפי ים מתייחסים בדרך כלל לאלה שיותר בגוף המים ולא על הרצפה, בערבית קוראים להם סלפוך או סטרוחה, לא בטוחה אם זה בחטא או בכף. קרישי חול הרבה פעמים קוראים לגיטרנים וגם לאחרים, לפעמים גם לקרישים, ובסופו של דבר השם הרשמי הוא בתאי, שהוא שם מאוד גרוע, כי הוא פשוט תרגום של השם באנגלית, בתאית, שזה נובע מתוך הלטינית, מתוך בתא, אבל שם אמיתי בעברית אין עדיין, וזה גם מה שמקשה את הזיכרון של המילה הזאת, כי אין שם טוב שהוא באמת מייצג בעברית. אם אנחנו מסתכלים על המגוון השונה של בתאים, אז ברובם יש איזה מכנה משותף במראה, הם רובם שטוחים כאלה, יש כאלה שהם טיפה יותר ארוכים ומזכירים קרישים ומבלבלים לפעמים, אבל הרוב הגדול הם שטוחים, יש בתאים מאוד צבעוניים, יש בתאים עם הסוואה מאוד טובה ועם צבע של חול פשוט, יש בתאים ענקיים כמו הטריגון הזה שאתם רואים באמצע משמאל, גם טריסניות ענקיות, יש בתאים של מים מתוקים, שחור עם הנקודות הלבנות מימין למעלה, כל מיני בתאים שנמצאים בנהרות בהודו ובאמזונס, הרבה מאוד מגדלים, מגדלי אקווריומים מגדלים בתאים כאלה באקווריומים שלהם. יש כאלה שנמצאים בגוף המים, יש כאלה שעל הרצפה, יש כאלה שמסנני פלנקטון, כמו המנטה, כמו המובולה אצלנו, והרוב הגדול אוכלים מהרצפה, ויש למשל, אם אתם רואים את הטריגון, אני לא יודעת איך להצביע, את הטריגון מימין באמצע, זה טריגון פלאגי ששוחה בגוף המים, אוכל בגוף המים, הוא לא מתקרב לרצפה, והוא ממש משתמש בכנפיים שלו כידיים בשביל לתפוס ולאכול את המזון. אז גם בתוך הבתאים שהם יחסית נראים דומים, המגוון הוא מאוד גדול. אם אנחנו מדברים על דגי סחוס, עולים רמה למעלה, אז בתוך דגי הסחוס היא קבוצה יחסית קטנה, בתוכם יש כ-500 מיני קרישים, 600 כבר הרבה יותר מיני בתאים, וחימרות, מהם יש 50 מינים, אולי נדבר עליהם עכשיו, הם פחות מוכרים, אנחנו מתרכזים היום בעיקר בבתאים. אנחנו נתחיל מתכונות של קריש, ואז נראה את ההשוואה. אז זה קריש, זה ספציפית קוצן הקוד. אז קודם כל, לכל הבתאים ולכל דגי הסחוס יש שלד סחוסי, אין להם שלד מעצם, כמו לנו, כמו לדגים אחרים. השלד שלהם סחוסי, זה לא אומר שאין להם בכלל עצם בגוף, יש להם עצם בלסתות, זו הסיבה שהן נשמרות הכי טוב. ויש להם גם חומר גרמי כלשהו, בתוך הגוף שלהם. במקרה של בתאים, זה על הכנפיים. יש סיבים של עצם, של גרם. אבל הם לא, הם מאוד דקים והם לא נשמרים אחרי שהטריגון מת. לכל הקרישים ולכל הבתאים, ובערך גם לחימרות, יש פתחי זימים חיצוניים. אין להם מכסי זימים, כי אין להם עצמות ואין להם שרירים. אז אין להם את העניין של מכסי הזימים, יש להם רק פתחי זימים פתוחים, והם נושמים דרך הפה ומוציאים את המים דרך מכסי הזימים. יש בתאים
עם שישה פתחי דזימים, אם אני לא זוכרת נכון, אין עם שבעה, יש קרישים עם שבעה גם, בתאים אני לא חושבת שיש, יכול להיות שאני טועה. בנוסף לפתחי הזימים, יש להם את החור, טוב, תכף, יש להם כבד שומני, כיוון שלדגי סחוס אין בועית ציפה, כמו לשאר הדגים, כמו לדגי הגרם, אין להם בועית ציפה, והם משתמשים בכבד שלהם בשביל להציף אותם במים. כיוון שזה עובד על מוצק ונוזל ולא על גז, האיזון שם הוא הרבה יותר פשוט, ולא צריך שינוי מאוד גדול. הם מאוזנים כמו שהם בעומקים שבהם הם שוחים, ושינוי מאוד דרסטי בעומקים לא גורם להם למאוד סטרס. דגים, אם מוציאים אותם מהעומקים גבוהים, הם מתפוצצים, הם עוברים בקומפרסיה, ובקרישים ובבתאים אין בעיות כאלה, כי אין להם חללי אוויר. הכבד שלהם מאוד גדול, והוא בערך שליש עד חצי מהאזור הבטני שלהם. יש להם קסקסים, כמובן, כמו לכל הדגים, הקסקסים שלהם קטנים, תיאטוריים, ולכן לא כל כך רואים אותם, והם עשויים מחומר פלקואידי, שמזכיר לנו את השיניים של הפלק, ובעצם השיניים הם התפתחות קדמית יותר של קסקס מובנה יותר, עם חומר גירני בפנים, שגם הם, כמו הקסקסים, יכולים ליפול ולהתחדש ולהתחלף. אם אנחנו מדברים על חושים, אז יש להם ראייה טובה, זה תלוי בקריש, זה תלוי בבטאי, זה תלוי למה הם צריכים להשתמש בראייה, כמה היא מחודדת. יש להם קו צד, כמו לכל הדגים. קו צד הוא פס נוזלי שעובר לאורך הגוף, ובתזוזה של משהו מהצדדים יש שעריות קטנות שמרגישות את התזוזה, וככה הדגים מרגישים מה שקורה מהצד. ככה להקות מסתובבות כולן ביחד. וגם בקרשים ובבטאים, אפילו למרות שהם שטוחים, יש להם קו צד שעובר לאורך הגוף על הגב. תכף נעבור לציורים של הבטאים. לקרשים ולבטאים יש יכולת חישה חשמלית, והם מרגישים את השדה המגנטי של יצורים חיים בים. יש להם חורים של האמפולות של לורנזיני, רואים את זה בתמונה, זה קריש טיגרי מלמטה, אז רואים את החורים, זה הכל תעלות ארוכות כאלה שמכילות שוב נוזל בדומה מאוד לאיך שעובד קו הצד. ועל ידי זה יש להם את היכולת לחוש בשדות מגנטיים. אנחנו רואים גם את הנחיריים מלמטה, את שני החורים הגדולים, שכמובן יש להם יכולת הרחה טובה מאוד. הנחיריים הם לא חלק ממערכת הנשימה או משהו כזה, הם גומחה בלבד עם רצפטורים כימיים, שיכולים לקלוט את הריח מהסביבה. אז עכשיו אנחנו מתחילים לדבר על בתאים. אומרים, אם יש שאלות אני אשמח, כי זה נורא מוזר לדבר פה לבד. עוד אין שאלות, אני ארכם אותם. אז אם אנחנו מסתכלים על בתאים, הכל עובד אותו דבר, רק שהם שטוחים. הספירי צד שלהם בעצם התארכו והפכו למין דיסק גדול. אם אתם רואים למטה באזור של הזנב, אנחנו רואים את שני סנפירי הבטן, מה שבקריש זה הסנפיר השני מלמטה שנמצא אחרי סנפירי הצד, זה זוג סנפירים משני הצדדים. בקצה הזנב יש גם סנפיר זנב. ולפעמים גם על הגב יש את הסנפירים, הסנפיר גב עליון הראשון והשני, זה תלוי בבטאי. לגיטרן למשל יש את כל הסנפירים על הגב, גם לחשמלן, הם פשוט יותר מאחורה, לחלק יש רק אחד ולחלק אין בכלל. אפשר לראות את פתחי הזימים שלהם, ואת חורי הנשימה, לא דיברתי על זה כמו בקרשים, מי שיושב על הרצפה ולא מעוניין להמשיך לשחות כל הזמן, יש גם קרשים כאלה ובוודאי שבטאים, חייב דרך להזרים את המים על הזימים, ולכן יש להם את החורים מאחורי העיניים, גם אצל קרישים וגם אצל בתאים, שמפמפמים מים לתוך הגוף ולתוך הזימים, גם והם יכולים להישאר במנוחה. למטה אנחנו רואים את האנוס, שהוא, מה לעשות, הוא חור משמעותי וחשוב בתהליך של של החיים, אצלם זה חור משותף, יחיד, שדרכו נעשה כל מה שצריך, הצועה, וגם מערכת הרבייה.
לפעמים זה נהיה מסובך, כמו למשל קריש, מסור ומסורן, אחד מהם קריש ואחד מהם בתאי. אז ההבדל בין קריש ובתאי הוא לא כזה בנאלי כמו ש... כמו שזה נראה, לפעמים קשה מאוד לדעת. למשל, גיטרן, שנראה מאוד קרישי, לעומת קריש מלאך, שנראה די שטוח. אז בקרישי מסור הכי קל להראות את ההבדל. ואתם רואים ששניהם חיות ארוכות, עם סנפירי גב ראשון ושני, זנב, סנפירי צד, הכל אותו דבר. החרטום שלהם עם מסור, שכנראה מיועד בשביל לסרק את החול ולמצוא חיות בפנים, ומשתמשים בזה גם בשביל לשפד חיות. אבל בכל זאת יש פה אחד שהוא קריש ואחד שהוא בתאי. וההבדל שנמצא בין הקבוצות האלה זה איפה ממוקמים הזימים שלהם. אתם יכולים לראות שבקריש הזימים ממוקמים מאחורי העיניים, לפני הספיר צד. אם הזימים נמצאים בצד הגוף, אנחנו מדברים על קריש. אם הזימים נמצאים למטה, אנחנו מדברים על בתאי. כשאנחנו מדברים על דרגונים ועל בתאים בכלל, אז בדרך כלל הדבר הראשון שאנשים קופצים איתו זה שהוא הרג את סטיב אירווין. עכשיו, אנחנו לא נעמיק בזה הרבה, כי אנשים לא מאוד עסוקים בכמה דרגון הוא מסוכן, אבל יש בזה התעסקות, וכיוון שסטיב אירווין הוא פחות או יותר הדוגמה היחידה, אז חייבים לדבר עליה. יש שמותה מסוימת מבתאים, זה באוסטרליה עד היום תועדו שתי תמותות של אנשים מפגיעה של בתאים, שסטיב אירווין הוא אחד מהם. האיש היה שומר בגן חיות, שעשה טלוויזיה מדברים שהוא עשה עם החיות. הוא הכיל אותם, הוא בעיקר התעסק עם הקרוקודילים, הגיע למגע מאוד מאוד קרוב איתם, הוא הכניס את ה... ילדים שלו, התינוקות, והכיל את הקרוקודיל בזמן שהוא מחזיק אותם בתוך הכלוב של הקרוקודילים. זה מספר פעמים כמעט נגמר לא טוב, ובסופו של דבר, בעודו מחזיק טריגון, הטריגון התנפל עליו והצליח לפגוע לו בבית החזה והרג אותו. זה מקרה מאוד ספציפי. זה לא מייצג בשום צורה את רמת ההתקפה של טריגון, וזו דוגמה שהיא מהווה בעיה היום, כי אנשים מפחדים מטריגונים. כמובן שצריך להיזהר מטריגונים, אנחנו לא מעוניינים לדרוך עליהם, הרבה פעמים יש פציעות ברגליים של אנשים שמסתובבים באזורים עם הרבה טריגונים ונפגעים, לא הרבה, אבל זה קורה. ובסך הכל הקוץ הזה משמש כמובן להגנה של הטריגון, והוא דבר שצריך להיזהר ולא להתקרב יותר מדי ולא לאיים עליהם. טריגונים הם חיות מאוד רגועות וצריך להתאמץ מאוד בשביל שהם יפגעו בנו בחזרה. למרות מה שהרבה אנשים חושבים, להרבה מאוד מדגי הסחוס אין קוצים, רק לטריגונים, לסטינגרי. ונראה אחר כך דוגמאות, אבל להרבה חיות אין. זה למשל, הבאתי לכם פעם מישהו שלח לי תמונה של קריש, הוא עובד באקווריום בפלמה דה מיורקה, וקריש כחול נסחף לחוף, כשהיה לו בראש את הקוץ הזה שמחזיק בכפפה, קוץ גדול של טריגון גדול, שננעץ לו בראש לקריש, הוא כנראה ניסה לאכול אותו וחטף, הקריש מת בסוף, והם הוציאו את הקוץ הזה מלמעלה, זה קריש כחול. אז זה עובד להם לפעמים, כנראה שהטריגון שרד. הקוצים האלה גדלים מחדש, ואנחנו רואים את זה גם בתמונות שאנחנו מקבלים מהים. אנחנו רואים הרבה פעמים שלטריגונים יש יותר מקוץ אחד. ואפילו שלושה לפעמים. אז הקוצים האלה גדלים, כמו כל הדברים בקריש, יש להם רגנרציה גבוהה, כושר החלפה וגדילה מחדש. הם משתמשים בזה להגנה נגד הטורפים שלהם, יש בזה הרס, תלוי במין, יש בזה רמות שונות של הרס, זה בדרך כלל לא משהו שיכול להרוג אותנו, זה לא נעים ומתנפח. והקוצים שלהם גדלים כל הזמן, גדלים ונופלים, כבר מצאו אצלנו כמה קוצים, בעיקר באכזיב, גם בקיסריה, הם נופלים כל הזמן, וזה משהו שאפשר למצוא בים.
אם אנחנו עוברים למה בתאים אוכלים, אז זו התמונה הקבועה של מארג המזון בים, בשביל להבהיר שכל דיבור על מארג המזון הוא בלתי אפשרי. אנחנו לא באמת יודעים מה אף אחד אוכל, והבלגן שם הוא אטומי. הכל תלוי גם בגודל, גם במקום שנמצאים בו, בעונה, בטמפרטורה מן הסתם, יש למעלה את החסרי חוליות ולמעלה את הציפורים והמלווים שהם כן נחשבים שהם אוכלים, אלה שהם קצת אפילים ומאוד אפילים, אבל בגדול רוב הבתאים, התזונה שלהם היא די דומה, ורובם הם טורפים בינוניים שאוכלים חסרי חוליות עד דגים וראש רגלים, הם גם חסרי חוליות. שוב, תלוי בגודל של החיה, ותלוי במארג המלא שנמצא מסביבה. גם בקרישים, המצב הוא מאוד מאוד דומה. רוב הקרישים, התזונה שלהם שווה לפחות או יותר לתזונה של הבתאים, טורפים בינוניים, חוץ מכמה יוצא דופן שהם למעלה יותר במארג המזון. יש גם טריפה בתוך המינים ובין המינים, זאת אומרת שטריגונים יכולים לאכול גם טריגונים צעירים, או בתאים ממין אחר. אם אנחנו מדברים על מערכת הרבייה, ותכף יהיו וידאויים, אז בבתאים ובקרישים קל מאוד לראות מי זכר ומי נקבה, זה קל אחרי שהם מתבגרים, ברגע שהם מגיעים לבגרות מינית, שני המקלות האלה שנקראים קלספרים, נהיים יותר ארוכים, הם עוברים את סנפיר הבטן והם מתקשים. ואז אנחנו רואים אותם כמו במחבטן פה שצולם באכזיב, אנחנו רואים שני קלספרים ברורים שמדלדלים מאחורה וברור לנו שזה זכר. שמעתי הרצאה על ברוס, הקריש מינמו, שהוא כמובן קריש זכר, אבל אין לו קלספרים בכלל בסרט, אתם יכולים עכשיו לראות ולהשלים. כשהם הכינו את הסרט, הם התכוונו בהתחלה, שמו לו קלספרים, אבל זה כל כך ידלדל להם תוך כדי הסצנות, שהם החליטו שהם לא יכולים לשים את זה בסרט ילדים, וויתרו את זה לחלוטין, אז הוא קריש ללא קלספרים. אבל זה בשביל לזכור. אז אנחנו רואים אותם, יש מינים שמאוד קשה, למשל בטריגונים נקודים אנחנו פחות מצליחים לראות את הקלספרים, במחבטנים זה מאוד פשוט, גם בטריגונים הקטנים אחת. לפני שנה, כשהסתובבתי באילת לתלות פוסטרים של הפרויקט קריש לוויתני שלנו, אני מקווה שזה יעבוד, אז ניגש אליי בחור שעובד שם במועדון סילה, ואמר כן, במקרה הוא צילם בתאים במקרה השבוע, והם גם, דרך אגב, הם גם הזדווגו. אז הזדווגות של בתאים זה משהו שהוא מאוד יוצא דופן, וכמעט שלא מתועד. יש תיעודים, גם של קרישים, יש מעט מאוד תיעודים בעולם, ולכן זה היה מאוד מפתיע לגלות את זה בכפר הצוללים, והנה הסרטון. אז חדי העין יבחינו בשני קלספרים שנמצאים בטריגון התחתון עם הזנב המלא. הטריגונית העליונה היא מקוצצת זנב, מה שקורה ללא מעט בתאים, כתוצאה מדייג בדרך כלל. אני אשים את זה עוד פעם, למרות הפרטיות שנגנבה פה. תראו, הם צריכים להגיע, אין פה את ההתחלה, אבל הם צריכים להגיע למצב של אחיזה, כשאין להם מן הסתם ידיים או כל איבר שמאפשר את זה, ומה שלא רואים זה שהוא נושך אותה בצד הרואים, נושך אותה בצד של הדיסק. זה ביס אחד, בקרישים הביס נעשה בצד בצ'כי כאילו, ובצד השני הוא מחובר אליה עם הקלספר. אחרי שהוא הצליח להגיע לזווית ולהכניס את הקלספר. הקלספר הוא לא איבר מין, הוא לא מעביר דרכו זרע, הוא סך הכל איבר שבעזרתו הוא מתחבר לנקבה, בקצה שלו יש קוץ, ועוזר לזרע להיכנס למקום הנכון. יש להם שני קלספרים, לא באמת יודעים למה, אולי זה סתם בגלל האיזון והסימטריות במים,
אבל הם משתמשים כמובן באחד כל פעם, ויש גם מחקרים שטוענים שהם משתמשים באחד בכל החיים או במינים מסוימים, אבל לא לגמרי ברור השימוש בשניים. יכול להיות שזה גם עניין של פציעות, כל הסיפור הזה של הרבייה גורר אחריו הרבה מאוד פציעות, גם של הזכרים וגם של הנקבות. אלה תצפיות מגדור, אני חושבת שבטוח שכולם, אחרי שמתרחשת ההזדווגות, אנחנו רואים את הבתאים ככה, ופה אפשר לראות נקבה הריונית, הריונית קצת פחות בתמונה של אורית ברנע, ולמטה הריונית יותר. וזה וידאו שצולם לפני שנתיים, רועי לוינסון צולם בגדור. תשימו לב, תתרכזו טוב, כי יש פה הרבה פרטים. איש. אם אתם מצליחים לראות, כולם זכרים פה, עד שאנחנו מגיעים לגברת שלמטה. ובטח הצלחתם לראות, כי זה מאוד נוח כשיושבים בבית עם המחשב, אבל הטריגונית שלמטה, אפשר לראות שיש לה זנב קטן שיוצא יוצא כבר מהקלואקה, מחורביו. איך תראו? עכשיו אפשר לראות זנבנב, טריגונית הריונית באמצע השרצה, לא ברור מה הזכרים רוצים ממנה, יש לנו השערה כבר, אבל זה לא מתועד בשום מקום בעולם, זה הכיף בלעבוד עם בתאים וקרישים, אף אחד לא יודע שום דבר, התייעצנו עם הרבה מאוד חוקרים של התנהגות ושל בתאים, לא מתועד ולא מוכר, וזה קורה אצלנו הרבה, קיבלנו כבר עוד תצפיות כאלה. אחרי השלב של ההתדבגות והרעיון, מגיע השלב של הלידה, ופה דגי סחוס מתחלקים לשלושה חלקים. יש דגי סחוס קרישים שיולדים, לידה מלאה עם שליה. יש דגי סחוס שמשריצים, שזאת מילה מאוד לא טובה ואין לנו מילה אחרת בעברית, אבל מתפתח עובר גדול, לא שרץ בכלל, מוכן לחלוטין לחיים, אבל הוא מתפתח בתוך הבטן עם ביצה. אין לו קליפה של ביצה, אלא שק חלבון, כמו בתוך הביצה, רק שהוא מתפתח עדיין בתוך הבטן ומקבל את ההגנה ומקבל את הגז עם אימא. וכשהוא מוכן, גדול ובוגר, ממש כמו בלידה, הם יוצאים החוצה, יש בדרך כלל כמה פרטים בתוך הבטן. ויש גם בתאים וקרישים שמטילים ביצים, גם אצלנו. והנה כמה דוגמאות, שנה שעברה במחמורת מצאו מעל 42 ביצים של קריש, של קריש גילדן, זה הביצים הקטנות העגולות שנראות כמו קד כזה. שתי הביצים שלמעלה זה ביצים של קריש, הביצים של נרתיקי הביצים שלמטה וזה שמשמאל זה נרתיקים של טריסניות, שהם הבתאים היחידים שמטילים ביצים. טריסניות, סקייטס באנגלית. אצלנו יש בין 2 ל-4 מינים, כרגע מצאנו ביצים רק של 2 מינים, ולפעמים אנחנו מוצאים אותם על החוף, ואנחנו מאוד שמחים לדעת שזה קורה. אנחנו מעלים את זה למאגר העולמי של הביצים, שמצליח לעקוב על המינים לפי זה. זו ביצה שמשמאל שנמצאה בשלל דייג, פתחנו ומצאנו בתוכה עובר קטן, ואני אוהבת את התמונה הזאת כי היא מראה בבירור שעובר של טריסנית הוא טריסנית. אין שם שינוי, אין גלגול, זה נולד כמו שזה יהיה כשהוא גדול, וככה זה גם בקרישים. אם מסכמים את הכל ביחד, לקרישים ולבתאים, יש להם קצב גדילה מאוד איטי ותוחלת חיים ארוכה, זה חיות שמתפתחות לאט, גדלות לאט, ההיריון שלהם איטי, בבתאים בדרך כלל ההיריון הוא מספר חודשים עד שנה, גם בקרישים זה יכול להיות גם שנתיים ויותר. יש יחסית מעט צאצאים,
מספרים קטנים, הרוב הגדול זה קשה להגיד על כל המינים, אבל זה נע בין 2-13 ברוב, יש כאלה שיש יותר. ותוחלת חיים, שוב, נע בין כולם, זה יכול להיות מעט עשרות שנים עד יותר עשרות שנים. קרישים נגיד חיים 30-40 שנה, קרישים שאצלנו בבתאים זה גם כמה עשרות. ובגלל כל התכונות האלה, ובגלל הקצב האיטי, החיות האלה לא מסוגלות לעמוד בקצב הוצאה גבוה. קצב הדור שלהם הוא לא מספיק גבוה בשביל להתגבר על דייק. וכשאנחנו מדברים על מפגעים או הוצאה של, של קרישים ובתאים מהים, אז הדבר הראשון הוא פשוט כמקור חלבון, וזה עוד יותר בולט במקרה של, של בתאים. פריסניות, כמו שאנחנו רואים על המסעית הזאת בהולנד, פריסניות זה דבר שנאכל בכל העולם, באופן חוקי ובכמויות מאוד מאוד גדולות. בכנס דגי סחוס האחרון שהיה לנו באירופה, בפורטוגל, הגישו פריסניות בארוחת סיום, זה היה קצת לא במקום, אבל ככה יצא. ברוב המקומות זה עובר בשלום עם פריסניות. יש מקומות כמו באי הצפוני, דווקא בהולנד, שהחידו אותם לחלוטין מהים הצפוני, והיום מגדלים אותם בביצים בחזרה בשביל לשחרר אותם בים. אבל סך הכל, בתאים בהרבה מקומות משמשים כמקור חלבון, בהרבה מאוד מקומות הם לא מוגנים בשום צורה. הדבר השני הוא סנפירים. מרק הסנפיר ידוע מאוד מקרישים. מרקי סנפיר, הקרישים נידוגים בכל העולם, מורידים להם את הסנפירים ושולחים את זה לסין, למאכל, למרק סנפיר. זה פחות מוכר בבתאים, פשוט כי הפרקטיס הזה של להוריד סנפיר ולזרוק את הקריש לים הוא לא כל כך קיים בבתאי, כי בתאי הוא כולו סנפיר. אבל מרקי הסנפיר בהרבה מקרים מורכבים גם מבתאים. זה לא ממש נחשב לסניפור, להורדת סנפיר וזריקה למים, אבל צריך לדעת שזה גם חלק מהצריכה של, של הבתאים. יש כל מיני שטויות שמכינים, מקרישים מבתאים, מהשומן שלהם. הם נתפסים כמובן בשאלה לוואי, בכל העולם, ברשתות ובקרסים. ועוד דבר שהוא יותר מייחד בתאים בזה, זה התיירות. עכשיו, מן הסתם תיירות קרישים גם יש לה את הצד שלה ופוגני. בבתאים יש מין פסיכים, התחלנו בלפחד מטריגונים בגלל סטיב ארווין, אז פה יש אנשים שאתה מגיע וזה יצא לי לעשות את זה, לא היה לי מושג לאן אני הולכת. הגעתי לאזור כזה בקריבים, יורדים מהסירה ומגיע מדריך ומניח לך טריגון ביד. ואתם רואים את הטריגונים שמסביב? המון אנשים, כמויות אדירות של סירות, והם פשוט מניחים אחד אחד לאנשים את הטריגונים הגדולים ביד, זה חיות גדולות, זה חיה של מטר רוחב. להחזיק, מאכילים אותם כמובן, משנים להם את ההתנהגות ואת, ואת התפוצה. ואני לא, אין הרבה חומר על מה ההשפעה האקולוגית של הדבר הזה, אבל ההפרעה היא מאוד ברורה ומאוד מאוד חזקה. וזה גם בעיקר במקומות מסוימים. אז אי אפשר לעצור לכמה שאלות? כן. יופי. אז קודם כל, הייתה שאלה בהתחלה והתייחס לטריגון. את יכולה רק לחדד היכן ממוקם הקוץ בדיוק? אני אעבור. רגע. אולי דווקא פה יראו. אני לא, עם העכבר לא רואים אותי, נכון? רואים את העכבר. אוקיי. אז הקוץ משתנה. פה נגיד אנחנו רואים את הקוץ כאן. יש, הוא לא ממש נמצא בבסיס הזנב, הוא נמצא מאחורי יותר, בגלל זה הדייגים הרבה פעמים חותכים את הזנב, במקומות שונים תלוי לאיפה זה נמצא. בשביל לא להתעסק עם זה כשהם משחררים. בארץ זה פחות קורה, אבל בארצות אחרות זה קורה המון, באירופה זה מאוד מאוד נפוץ. אז זה משתנה, זה יכול להיות יותר גבוה בזנב, וזה יכול להיות יותר למטה בזנב. אוקיי, תודה. ובהתייחס לסרטון שראית מגדור, למה לדעתך, או האם יש איזושהי השערה, למה הזכרים בעצם התקבצו?
קיבול הנקבה, בזמן שהיא משריצה, והאם זה יכול להעיד על זה שיכולה להיכנס להיריון כמה פעמים? אז זה מה שחשבנו, שאולי, מה זה כמה פעמים? מן הסתם היא נכנסת להיריון כמה פעמים? יש מינים שנכנסים להיריון יותר מפעם אחת בשנה, אבל כל מי שהתייעצנו איתו אמר לנו שהם לא יכולות להיכנס מיד, שכל חיה צריכה איזשהו שלב של התחדשות בין השרצה להזדברות מחדש. אחת התיאוריות האחרות שנשארו זה טריפה. זו טריפה של הצעירים שידועה בהרבה חיות אחרות. זה כרגע ההסבר הכי טוב שיש לנו. אוקיי, תודה. שאלה נוספת, האם בהשרצה ולד מקבל דם מהאימא, למה זה השרצה ולא לידה? לא, דם הוא לא מקבל מהאימא. דם זה לידה. אם יש מעבר דם זה לידה, בהשרצה מקבלים מזון, דרך שק החלמון, מבלבלתי את זה כל הזמן, ואת הגזים, את התחלופה, את ההגנה הפיזית של הגוף, אין מעבר של דם, דברים לא עוברים באמת פיזית מהגוף שלה אליו. אוקיי. איזה בתאים בים התיכון מטילים ביצים ואיזה לא? ומי האויבים של הבתאים? בתאים רק טריסניות, אמרתי זה קודם, רק טריסניות מטילות ביצים. באזור שלנו טריסניות הן חיות של קצת יותר מים קרים, ולכן הן רחוקות מאוד מקו החוף. אנחנו לא רואים טריסניות בעומק, ברדוד, סליחה. אנחנו רואים אותם, את הטריסנית הקוצנית רואים מ-50 מטר, את הטריסנית ספירים רואים מ-30 מטר. אז יש סיכוי שעוד נראה טריסנית בתצפית של צולל, אבל עד היום לא ראינו. באירופה רואים כל הזמן טריסניות, מדווחים את זה כל הזמן. באי הצפוני נגיד, בים הצפוני הוא סך הכל עד 30 מטר, והם רואים טריסניות בקלות שם. מה הייתה השאלה השנייה? מי הם האויבים של הבתאים הבוגרים? קרישים. והאם הבתאים נודדים או שהם נשארים? שאלה מצוינת, זה מאוד תלוי. זה גם תלוי במבנה ובצורה של הבתאים. הטלפים יותר, הם יותר מחוברים עד כמה שאנחנו יודעים לנדידה, למשל אם אנחנו מדברים על הכי קיצוני, המנטות והמובולות, אז הם חיות של שחייה, אנחנו לא יודעים את הנתיבים שלהם, כי כמעט ולא נעשה תיוג של החיות האלה. בטריגונים, אנחנו כאילו לא יודעים על נדידה, אבל מצד שני אנחנו רואים אותם מגיעים לעונות מאוד מסוימות והולכים. אז יכול להיות שיש פה נדידה של עומק ורדוד בסך הכל, ויכול להיות שיש פה נדידה של תזוזה. אני יכולה להגיד לכם שבעומק, מהסקרי מחמורות שעשינו, לא רואים את המינים של הרדוד. לא בקיץ ולא בחורף. אז לא נראה שהם הולכים לעמוק יותר, אבל אני לא יודעת לאן הם הולכים. יכול להיות שהם כן מטיילים בים תיכון לפי טמפרטורה. או לא יודעים את זה עדיין. אני אספר על הפרויקט בסוף של ים תיכון, וחלק מהעניין הזה הוא לראות אם יש מבחינת התזמון של התצפיות איזשהו מאפשר של אפשרות של תנועה בין המדינות שאנחנו יכולים לעלות עליה. אוקיי, תודה. אוקיי, אז היום כתוצאה מהחיבור הזה של מצד אחד גדילה מאוד איטית, ומצד שני דייג מאוד מסיבי, בעיקר בים התיכון. היום רבע ממיני דגי הסחוס בעולם נמצאים בסכנת החדה. ובים התיכון, הים התיכון נחשב היום למקום הכי מסוכן לדגי סחוס. זה עכשיו עומד על 53% מהמינים ממיני דגי הסחוס בים התיכון בסכנת החדה. עכשיו, מאוד מתרכזים, שוב, יש הרבה מאוד התרכזות והרבה מאוד פעילות מסביב לקרשים, אבל בתכלס, אם אנחנו מסתכלים על המשפחות בסכנה הכי גבוהה, מתוך דגי הסחוס, אז אנחנו רואים שמי שמנצח זה, בצערנו, ברובם, דווקא הבתאים. במקום הראשון, כל המשפחה בסכנת החדה קריטית וכמעט נעלמת, זה דגי המסור.
יש אוכלוסיות מאוד קטנות באוסטרליה ועוד כמה נגיעות קטנטנות, אבל החיה הזאת נעלמה כמעט לגמרי, גם בארץ היו, וכבר אין. השניים בתור זה קרישי המלאך, שהם נמצאים במצב טיפה יותר טוב, בקנרים יש אזור צעירים של קרישי מלאך, יש לנו תצפית אחת מארץ של קריש מלאך גדול, בוגר, שממש הפתיע אותנו. יש פה ושם תצפיות, אבל הם משפחה במצב מאוד לא טוב, אחר כך מגיעים הכינורנים והכינוריות, אם אתם מכירים, זה היה גם בהתחלה, כמו גיטרנים, אבל גדולים מאוד. ותראו, במקום החמישי מופיעים הטריגונים, הפושטים, כאילו, אלה שאנחנו רואים כל הזמן, המשפחה של הסטינגרייז היא משפחה שהיא נמצאת יחסית גבוה בסכנת החדה. הקריש הראשון, חוץ מקרישי המלאך, המלאך הוא השואל שמגיע במקום השביעי, והבתאים הם נמצאים במצב החדה מאוד מתקדם בכל העולם, ונמצאים במצב שימור ירוד מאוד בכל העולם. אוכלים אותם כמעט שאין מאמצי שימור עליהם ספציפית, וברוב המדינות הם לא מוגנים בכלל. אנחנו עוברים לארץ שלנו, הקטנה. את הפוסטר הזה עשינו לפני 5 שנים, נראה לי, אני מנפיצה, ועשינו את זה על סמך מה שידענו אז, אז פה ושם יש שם דברים שחסרים יותר, חסרים פחות, אבל זה מדגם מייצד של החיות שיש אצלנו. המינים הנפוצים שאנחנו רואים ברדוד מהצוללים, זה טריגון חד-אף שם למעלה, הרבה מתבלבלים עם הטריגון הקד-אף, כי השמות הם פשוט לא מוצלחים, אבל טריגון קד-אף זה הטריגון הפלאגי ששוחה במים פתוחים, ואנחנו לא רואים אותו ברדוד. טריגון הקוד, מין פולש, היחיד כרגע, כנראה יותר ממין אחד, של טריגונים נקודים וטריגון אמרי, שמאוד נפוץ אצלנו בחופים. מחבטן אפור, מין שלא יודעים עליו שום דבר בים תיכון, ואצלנו הוא בכל מקום, בעיקר באכזיב, אבל מתחילים לראות אותו אחרי בכל מקום. הטריסניות באמצע הן טריסניות שנתפסות בדייג העמוק יותר, אנחנו לא מכירים אותן מהחוף. גיטרנים, יש 2 מינים, לפוסטר הכנסנו רק אחד, בגלל שההבדל ביניהם הוא משהו שמאוד מאוד קשה לראות בעיניים, אם אתם לא יודעים מה לחפש, אבל יש פה 2 מינים, וההבדלים ביניהם מבחינתנו משמעותיים, בייחוד מבחינת השימור. הגיטרן האטלנטי משריץ בחופים, ואנחנו רואים את הצעירים, ואני אראה לכם עוד מעט. והגיטרן המובהק הוא מין טיפה קטן יותר, הוא מגיע ל... מקסימום למטר וחצי, הגיטרן האטלנטי יכול להגיע גם ל2 מטר. יש לנו 2 מינים חשמלנים, אמור להיות גם מין שלישי, אבל עוד לא נתקלנו בו בתצפיות ובעבודה של הסקרים. העטלפים, פה הייתה הטעות הכי משמעותית שגילינו היום, תחן איתי עד היום לא נצפה אפילו פעם אחת בכל התקופה שאנחנו אוספים תצפיות. לא יודעת למה? לנו יש תחן פר ועברתן רחב שן, ואגפית משוישת, מין בסכנת חדה קריטי בים התיכון, ואצלנו נמצא דווקא סדר, אני לא יודעת סבבה, אבל רואים אותה. ב-2005 נכנסו דגי סחוס לרשימת המינים, המינים המוגנים בישראל. לא היה לזה שום התייחסות עד 2008, חריבים של אגף הדייג ורשות הטבע והגנים החליטו להתחיל לאכוף קרישים, צייד של קרישים, שוב הקרישים מקבלים יותר תשומת לב ומתחילים לאכוף קודם, גם היה פה דייג מסיבי מאוד בתחרות הכוח. ואז ב-2012 או 13, עם ההיתכנות של היחידה הימית ותחילת עבודה בים, מתחילים לאכוף גם הבתאים, שוב באופן חד צדדי, בלי עזרה של אגף הדייג. ועד אז, בתקופה שאני עבדתי ודגמתי, הכמויות היו מאוד מאוד גדולות, קירות על קירות בתוך המקררים של הדייגים, של בתאים, מכל הסוגים וכל המינים קטנים וגדולים. כל הכמויות האלה היו ב-99% מהם מוסעות באותו בוקר לעזה, שזה הרבה מאוד חלבון שנכנס, מעט כסף, זה 5-10 שקל לקילו לחיות האלה, אבל הכמויות היו מאוד מאוד גדולות שהגיעו. היו אזורים שבהם הם דגו באופן מכוון, למשל גיטרנים,
או בכלל, דגי סחוס, כמו שאתם יודעים, שעכשיו עשי ואנחנו רואים את כל הבתאים, היה דייג מאוד מכוון על האזורים שבהם הם נמצאים, על ההזדבות של הגיטרנים, על ההשרצה, ויכול להיות שבגלל שמאז החל להחף והכמויות ירדו בצורה דרסטית, יכול להיות שאנחנו כבר מרגישים את ההבדל, על אף שזה מין שהוא כל כך איטי, ההבדל הוא כל כך משמעותי שיכול להיות שנתחיל לראות את ההבדל. האכיפה הזאת נעשתה בצעדים מאוד מדויקים של רשות הטבע והגנים, וחייבים לתת להם על זה את הקרדיט, בייחוד בסגירת המעבר לעזה, שהוא היה המקור העיקרי של מעבר של הבתאים, טלפון אחד לגבול, והמצב בארץ השתנה לחלוטין מבחינת ההיק של דגי סחוס. זה עדיין קורה מן הסתם, עדיין רואים בשפקים לפעמים בתאים וגם קרישים, אבל אין מה להשוות, אנחנו מדברים על מסעיות שלמות בוקר בוקר שנוסעות לגבול, ואנחנו נמצאים במקום אחר לגבול. היום עדיין קורה שיש דייג לא מכוון, אנחנו רואים את זה ברשתות רפאים לפעמים, אנחנו רואים את זה הרבה פעמים על החוף מושלכים דגי סחוס, כי הדייג חזר, הוא יודע שאסור לו לקחת את הדייג סחוס, את הבתאי, והוא זורק אותו על החוף. הם לא רוצים להתעסק איתם בלב ים, בגלל הקוץ, בגלל הזמן, והרבה פעמים מגיעים לחוף ואז משחררים. מאוד מאוד נפוץ ההתנהגות הזאת עם החשמלנים. לא רוצים לחטוף, יש הרבה חשמלנים ברשת, מגיעים בחזרה למעגן וזורקים את כל החשמלנים כבר מתים למים. זה קיים עדיין, זה משהו שצריך לשים עליו תודה בעיקר בחשמלנים, אבל שוב, מי שראה את הדרך במהלך ה-10 שנים האחרונות, זה קשה להתלונן על המצב שבו אנחנו נמצאים בו, יש כמובן עוד עבודה, אבל המצב הוא בשיפור מאוד משמעותי. גם בדייג מהחוף נתפסים טריגונים, השלב הבא הוא ללמד את הדייגים איך לשחרר אותם נכון, בלי לפגוע בהם ולהעלות את רמת השרידות, אבל בסך הכל זה משהו שיכול לעבור בשלום, אם משחררים את זה כמו שצריך, שוב, הרגנרציה והגדילה מחדש שלהם היא מאוד טובה, והם יכולים לשרוד את זה בקלות. אחת התופעות הכי מיוחדות שיש אצלנו זה התופעה של הגיטרנים. גם זה התחיל מדיווחים שהגיעו מהקהל. אישה בשם דייזי התקשרה אליי פעם ואמרה שהיא שלחה לי תמונה עם הרבה ילדים מהקיבוץ, אני לא יכולה להשתמש בה כי זה מלא ילדים, מחזיקים גיטרן קטן של 30 סנטימטר, שזה היה מופלא, והיא אמרה לי שיש מלא כאלה בחוף, ואז התחלנו להסתובב בחוף, ברק התחיל לאסוף נתונים, לימים הוא לקח את זה לתואר השני באוניברסיטת חיפה ומוריץ כאן, והיום אנחנו יודעים להגדיר שיש לנו אזור רבייה של גיטרן אטלנטי בחוף של מעגן מיכאל, וגם באזורים אחרים בארץ שאנחנו רואים את זה, את התופעה הזאת. תסתכלו טוב. אנחנו רואים ממש גיטרנים קטנים יושבים על החול הרטוב ומחוץ למים. אפשר בהליכה לספור אותם ולראות עשרות רבות ואפילו מאות, זה תלוי בעונה. הם מתחילים את ההשרצות בסוף אוגוסט, יכול להיות שפספסנו ויש עוד עונה באמצע השנה, אבל בסוף אוגוסט אנחנו יודעים, ממש בשבוע האחרון, מתחילים להופיע גיטרנים קטנטנים בחוף. כל מעגן מיכאל ומעיין מעיין צבי מלאים בהם, וזה מדהים. המין הזה בסכנת החדה קריטית בים התיכון, ודגים אותו בלי הכרה בכל הים התיכון, בלוב ובלבנון, אצלנו היו מורידים אותם בכמויות, ואנחנו עכשיו המגדלור ששומר עליהם פה, וזאת תופעה מאוד ייחודית. התופעה הזאת של לצאת מהחוף ולשבת על החול מחוץ למים לא מתועדת משום מקום בעולם, ושוב זה משהו שגילינו אצלנו. מימין אתם רואים נקבה שלא כל כך רואים, אבל היא הייתה באורך שלי, בים העמוק יותר, ב-30 מטר, מגיעות במים, וכנראה משם מתכוננות לעלות הרדוד
ולהשריץ את הקטנים. עוד משהו שגילינו ועקבנו זה המחקר של שחר שפורסם לפני חודשיים שלושה. הוא עשה מחקרים בגדור של של הגיטר של הבתאים ששם, אני כבר לא זוכרת, שבעה מינים נדמה לי נרשמו במהלך המחקרים, אבל המין הנפוץ ביותר היה הטריגון החדה. ומה שהתגלה במהלך הסקרים האלה, כיוון שכל כך קל לראות את הזכרים ולראות את הנקבות ולראות את ההיריון, אז ראינו זכרים שמגיעים בתחילת העונה, מעט נקבות, ולאט לאט אם מתקדם העונה מגיעות הנקבות, והזכרים פשוט יושבים ומחכים להם ממרץ עד שהנקבות יגיעו במאי ויוני. למה? אנחנו לא יודעים לענות. יכול להיות שזה קשור לטריפה הזאת שראינו קודם, שוב, תופעה שראינו הרבה מאוד. אנחנו יכולים לראות למטה גם את העונתיות של ההופעה שלהם, ואחרי יוני הם נעלמים לחלוטין ולא מופיעים את הרד העונה הבאה. זה מתאים גם לתוצאות שיש לנו מהתצפיות של הרצח. זהו, העמותה הוקמה לפני שנתיים כבר, אחרי הרבה שנים של עבודה באופן לא רשמי, והיום אחת המטרות העיקריות שלנו תמיד היה, זה ללמוד ולהגדיל את הידע שיש לנו בחיות שהן כל כך אין לנו מושג בדברים הבסיסיים ביותר, הביולוגיים ביותר, העונתיות, דברים שאנחנו יודעים בחיות יבשה כבר מהאנגלים, ועדיין אנחנו לא מבינים בכלל לא התנהגותית ולא אקולוגית. והפרויקט העיקרי זה איסוף התצפיות, שאני מקווה שכולכם מכירים. זה יהיה, לא עדכנתי את זה ולכן זה לא נכון עכשיו, יש לנו מעל 2,600 תצפיות מים תיכון ועוד 600 בערך מעילה. מעל 11 מיני קרישים בים תיכון ומעל 11 מיני קרישים בעילה, דעתי זה 11 ו-11. בים תיכון יש לנו 14 מינים של בתאים, פעילת כבר עברנו את זה והמגוון שם הוא כנראה יותר גבוה. אנחנו לוקחים כל תמונה של כל בתאי ושל כל קריש ומכניסים אותם לדאטה שלנו, כל עוד יש חותמת של זמן ותמונה ומיקום, לפחות בערך. הקבוצה שלנו הולכת מאוד בקרוב לעבור את 10,000 איש, וזה מרגש, וזה אנשים שהם באמת שותפים ובאמת יודעים מה קורה, באמת יודעים להסביר ויודעים להעביר את המסר, ומצלמים ומדווחים ובונים את הידע הזה שנרכש. שני דברים מדהימים שאספנו עם השנים ואי אפשר לנצח אותם בינתיים, אתם מוזמנים לנסות. פלמחים, 8 מטרים, בצלילה חופשית. אז זה הוורטן רחב שן. הם מסתובבים בלהקות ענקיות. יש לנו עוד קצת תצפיות כאלה. אבל להקה כזאת גדולה ומרשימה, זה הסרט הכי טוב שהיה לנו. ותצולם במאי גם. הייתה עוד תצפית ממאי, מאולגה, מאוד דומה. ותצפית נוספת ממאי, אין מה לעשות, זה החודש של הבתאים, אנחנו בדיוק עושים את ההרצאה בזמן. שקמונה, שאנחנו מנסים לגרום לאנשים ללכת לצול בשקמונה, על אף שאין שם מועדון צילה. כי הסודות שלה עוד לא התגלו. מחבטן אפור, מין בחוסר מידע בים תיכון. אתם רואים את כל הביסים שיש עליהם. אם אתם רואים זה כאילו הם קיבלו נשיקות, בייחוד הראשון שעבר, יש להם סימנים של שפתיים. יש פה גם נקבות וגם זכרים. הזכרים לפעמים מציקים לזכרים אחרים, בין אם זה תחרות ובין אם זה טעות.
אבל כל הסימנים האלה של הביסים זה ניסיונות להזדברות. באיזה עומק זה בשקמונה? זה הרשום, נדמה לי 25. זה היה יותר עמוק. לצילום של חגי נתיב, השבוע, אחרי שנים שאנחנו רודפים אחרי האגרגציה הזאת ולא מוצאים אותה, השבוע טל רז, בת הים, מבת גלים, צילמה 9 מחבטניות יושבות על הרצפה בבת גלים, שזה סוף סוף עדות לזה שבאמת יש שם הרבה מחבטנים. מחבטנים בדרך כלל אנחנו רואים רק בצפון, והשנה אנחנו רואים אותם בכל מקום, שזה מאוד משמח. עוד פעם, מין שאין עליו מידע בכלל בים התיכון, זאת ההגדרה שלו, חסר במידע, ויש לנו הרבה, זה המין המדופח ביותר, תכף נראה את התצפיות. אנחנו קרובים לסוף. יש עוד שאלה, תומרי? כן, יש עוד כמה שאלות. רוצה שעכשיו? כן. אחלה. אז האם יש בתאים של מים מתוקים, נערות? כן, אמרתי קודם, יש בתאים בהודו ובאמזונה בעיקר, ויש בתאים שהם מרבים באופן מכוון לגידולי אקווריומים, הם בעיקר בתאים של מים מתוקים. תודה. אגב, גם קרישים, יש גם קרישים של מים מתוקים. בהקשר לשאלה של תומר, לתמונות של הגיטרנים. יודעים למה הן עולות לחוף? להשריץ. למה דווקא בחוף? אנחנו לא לגמרי מבינים את העניין הזה של הקטנים שעולים לחוף, אבל ההשערה הכי טובה שהיא הדבר הראשון שאומרים בים זה לברוח מטורפים. ובהתחשב בזה שאנחנו רואים את מה שקורה עם הזכרים והנקבות שכנראה טורפים את הצאצאים, זה נשמע נראה עוד יותר הגיוני. זה טירוף, כי הם עולים באוגוסט החוצה בארץ ישראל, אבל כנראה שזה יותר משמעותי מלהישאר ולהתערף בפנים. הם, כמו שזה נראה, הם נותנות לצאצאים שלהם את ההזדמנות הכי טובה לשרוד, אז הן מגיעות לחוף שזה מסכן אותן ומשריצות שם וחוזרות מהר מאוד פנימה. אנחנו כמעט ולא רואים את האימהות, בטח לא של הגיטרן האטלנטי, הן כמעט לא נתפסות אצלנו בדייג הלא מכוון, רק במאי שהן מגיעות. והן נעלמות, האל יודע לאן, אולי לעומק, אולי לארץ אחרת. ואת רוב הדברים אנחנו לא יודעים, זה רק נחושים. אוקיי, ושאלה קצת יותר כללית, האם יש אזור מחייה ספציפי שמועדף בים על הבתאים, שיודעים להגיד? זאת אומרת, זה נראה תלוי במי. פריטניות חייבות חול באופן מובהק, הן חיות בבוץ. גיטרנים הם יותר אוהבי חול, המחבטנים הם דווקא יותר צמודי סלע, בגלל זה רואים אותם יותר באכזיב. הטלפים חיים בגוף המים, אבל הם גם צריכים סלע בשביל לאכול, כולם צריכים סלע בשביל לאכול, כי בחול הם בחיות. אז גם הגיטרנים הם קרובים יותר לקו חוף סלע, חול סלע. ושוב, יש חיות שהן יותר פלאגיות, זאת אומרת, צוחות בגוף המים, זה מאוד תלוי חיה. או סלע או חול סלע, תלוי במין. אוקיי, תודה. שאלה שאלה, האם הגיטרנים שמופיעים במאי ואלו שמופיעים באוגוסט הם מאותו מין? גיטרנים מובהקים, אנחנו עוד לא ממש מבינים מה קורה איתם. יש גם נקבות הרות בחופים שלנו. אנחנו לא יודעים עדיין לסמן את זה בעונתיות ובהתנהגות. הם אלה שנידוגים יותר במהלך השנה. היו נידוגים יותר, היום יותר קשה לאסוף תצפיות ולאסוף נתונים וטוב שכך. הגיטרן האטלנטי, הנקבות, אנחנו יודעים על אזורים מסוימים שהנקבות מגיעות אליהם בעומק, אנחנו יודעים שמשם ממשיכות לרדוד להשרצות, ואז הן נעלמות לחלוטין. הגדולות, זה אותם נקבות, מגיעות למים העמוקים. יכול להיות שהרביעה נעשית שם, כי יש לנו תצפית לא מצולמת לפי ההסבר שלו, זה נראה כאילו הם יזבגו, ובכל מקרה זה גם הגיוני בזמן, כי באוגוסט כבר יש השרצה. אז מאוד יכול להיות שבמאי הרביעה נעשית במים יותר רדודים, כנקודות מפגש,
ואז הנקבות עולות להשריץ בחופים הרדודים. אבל זה ב-99% נחושים. אנחנו יודעים שהנקבות מגיעות למים העמוקים, ואנחנו יודעים שיש השרצות בסוף אוגוסט. עד לחודשיים אחרי זה. יש עוד 2-3 שאלות, את רוצה עכשיו או שנמשיך? איך שאתה רוצה, אין אותה הרבה. כן. אוקיי, אז קודם כל, אם תוכלי לספר על מה הדוקטורט שלך, בקצרה בסוף. בסוף. אוקיי, אחלה. והאם הבתאים יכולים לנשום רק במים? כן. חד משמעית, בתאים וקרישים לא יכולים לנשום מחוץ למים, פשוט כי אני שמה סתם ברקע, כי פשוט כי הם דגים, והם יודעים רק לקחת חמצן ממים. יש להם מערכת זימים שהיא עושה פילטר למים ושואבת, לוקחת בסמוזה את החמצן ממנו. אין להם שום יכולת לנשום אוויר אטמוספרי, אבל בגלל צורת הצריכת חמצן שלהם וזה, יחסית לדג, יש להם קצת יותר זמן מחוץ למים, הם ישרדו יותר זמן מחוץ למים מאשר דגים רגילים, נגיד בדייג עד שיש אחרות, אתם יש להם סיכוי קצת יותר ארוך. אם זה נשאל ביחס לגיטרנים, זה הזיה מבחינתנו, אנחנו לא יודעים מה הקטע. לא ברור. אוקיי, תודה. יש פה בקשה לראות שוב את הסרטון על להקת הענק מפלמחים. של הברטנים. יאללה, אני אשתוק עכשיו, אני לא אפריע לך בעצם. אפשר להמשיך. זה מדהים, כל פעם מחדש. יאללה. ממה שיש לנו בתצפיות, ממה שקיבלנו עד היום, אז אנחנו מעל 2,600 תצפיות בים תיכון. הרוב הגדול של התצפיות, נטו נקי, זה של מחבטן אפור שוב, מין בחוסר מידע בים תיכון, שזה מדהים. במקום השני נמצאים הטריגון החדף האטלנטי, כי לרוב אנחנו לא יודעים להבדיל ביניהם, אז אנחנו מאחדים אותם יחד. אחריהם הטריגון הנקות, שהוא גם שני מינים בעצם, אבל זה מה יש. ואלה שלושת המינים הנפוצים ביותר, שכמעט ובכלל לא הופיעו בסקרי המחמורות בארץ. אז הדרך היחידה שלנו ללמוד על האקולוגיה ועל התנועה שלהם, זה דרך התצפיות, ודרך הסקרים, למשל, ששחר עשה. כותרות הנאות. אבל אלה המינים, סליחה, זה המחבטן האפור, הטריגון, טריגון הקוד, אין לי פה את הסימנים, אבל אם אנחנו ממשיכים, אגפית משוישת, מין סכנת החדה קריטי בים תיכון, גיטרן אטלנטי, מין סכנת החדה קריטית בים התיכון, וגם האברטן רחב השן הוא מין סכנת החדה קריטית בים התיכון. סכנת החדה קריטית זה משהו שלא קורה כל יום, זה כמו הצו ים הירוק, שאני גם לא בטוחה שהוא עדיין קריטי כבר, וזה מינים שדורשים הרבה תשומת לב. הפרויקט הזה של התצפיות כל כך הצליח עם השנים, שלפני 3 שנים הצטרפו אלינו מיוון, קבוצה IT, עמותה מיוון שעובדת גם בקפריסין, ובשנים האחרונות הצטרפו עוד 8 קבוצות, והיום אנחנו עובדים 10 קבוצות מסביב לים התיכון. עכשיו יכול להיות שגם, זה יעלה אחד אחד. עכשיו יכול להיות שגם תצטרף קבוצה מטוניס, שזה מאוד מרגש, ואנחנו אוספים את המידע ביחד לפי אותו פרוטוקול. זה לוקח זמן עד שהקבוצה נבנית ועד שמתחילות להיכנס לתצפיות. אנחנו עכשיו לקראת העונה הזאת, בזכות הקורונה קצת, מתחילים לראות את הקבוצות גדלות, ומתחילות להגיע תצפיות שהחוקרים המקומיים שמנהלים את הקבוצות לא האמינו בכלל שהם יקבלו תצפיות מצוללים, וזה מתחיל לזרום, וזה מדהים.
ואני מקווה שזה ייתן לנו, זה יאפשר לנו קצת יותר לראות עונתיות מסביב לים התיכון. אנחנו עושים עוד כל מיני דברים, יש את המפגש השנתי בינואר, שאולי חלקכם היה, עשינו הכשרת פקחים השנה של הפקחים של רט"ג על דגי סחוס, אנחנו משתתפים בתחרויות דייג, בשביל להסביר לדייגים, לשפר את השחרור ולדגום אפילו, והתחלנו לעשות הדרכות, אנחנו עושים הדרכות סיורים לקהל הרחב בחדרה על הקרישים, ומהקיץ ובחגים, אנחנו מתוכננים לעשות ביחד עם החברה להגנת הטבע, ציורים במעגן מיכאל, אולי גם באשדוד, על הגיטרנים. השתתפנו בכנס האירופאי של דגי סחוס אירופה, אנחנו משתתפים כל שנה, ושנה שעברה התקבלנו גם כחברים בארגון האירופאי. וכמובן, סליחה, אנחנו חלק מפרויקט הענק של קרישים בזרם, של תחנות המידע וההסברה בחדר. אנחנו, כל מיני חומרי הסברה, את הפוסטרים של הקרישים והבתאים עשינו דרך רשות הטבע והגנים, עוד לא הייתה עמותה, את הפרויקט של הקריש הלווייתני התחלנו לפני שנתיים, ולשמחתנו בדיוק לפני העונה המטורפת שהייתה שנה שעברה, וגם השנה נראה שהעונה תהיה מאוד מוצלחת. מבחינתכם, אם אתם רוצים לעזור ולהיות בעניינים, האתר שלנו כרגע ירד, אבל בקרוב הוא יעלה מחדש ויהיה טוב מאי פעם, sharks.org.il, לא להיכנס עכשיו, לא להסתכל, וכמובן להצטרף לקבוצה, הקבוצה היום יותר גדולה ממה שרשום פה, והיא המקור שלנו לכל מה שאנחנו יודעים מכם. יש לנו גם דף של העמותה בפייסבוק, אתם מוזמנים לחבב אותנו. ותודה כמובן לכולם, לכל חברי העמותה שהמצגת היא אני מעבירה, אבל יש הרבה מאוד אנשים שעומדים מאחוריה, ולכל המדווחים הנאמנים שלנו שמאפשרים לנו ללמוד ככה. כן. אז המון המון תודה לעדי ברש, וגם כמובן לכל מי שצפה והזין. יש עוד כמה שאלות אחר. שאפשר לעלות לך. אז קודם כל, האם יודעים להגיד שתקופת הקורונה השפיעה לטובה על כמות הפריטים שנצפו? בארץ? כן. לא. אני לא חושבת שהקורונה השפיעה לטובה, הקורונה הייתה חודש וחצי, הצירות הדייג בארץ הם, עכשיו שיש קצת איזשהו ניהול דייג, יש הצירות דייג של חודש וחצי חודשיים, בזמן הקורונה הדייג עבד, הוא לא עבד בפולון, היה פחות צריכה של, דגים בארץ גם, אבל זה אף לא באמת משפיע על הדייג שלנו, הדייג עבד, הדייג המסחרי, ולכן אני לא חושבת ש... שיש איזו השפעה מהותית, יכול להיות שקצת. באיטליה, לעומת זאת, אנחנו רואים קרישים שנכנסו, קרישים כחולים, שהסתובבו להם בתוך המזחים, כי הסירות לא עבדו. זה היה שינוי מאוד משמעותי בארץ, אנחנו לא רואים שינוי משמעותי, יכול להיות שזה קצת בגלל שהצטרף לעצירת הדייג, יהיה לזה טיפה משמעות, אני לא חושבת שתהיה גדולה. עצירת הדייג היא הרבה יותר משמעותית. ואני מזכיר לך שנשאלה שאלה אם תוכלי לפרט על המחקר שלך. כמה בא לי לדבר על הדוקטורט. דוקטורט שלי עוסק בפיזור של דגי סחוס בחופים שלנו של ים תיכון, במרחב ובזמן. זה חלק ממנו, העניין של התצפיות, בסקרי המחמורות, שנותנים הרבה מאוד מידע על הים העמוק יותר, זה סקרי מחמורות שנעשו על ידי אוניברסיטת תל אביב וחקר ימים ואגמים. אני לקחתי מתוך זה את המידע של הסחוס, ולמדנו על העומקים שלא ידענו עדיין, לא התייחסו אליהם מעולם, כי אף אחד לא עבד על דגי סחוס. וגם מהצד הגנטי של לזהות ממש את המינים, התגלו פה מינים חדשים, כמו הטריגון הנקוד השני. כחלק קטן מתוך הדוקטורט, זה גם התנועה של הקרישים בחדרה, מזה לא יצא יותר מדי, וזה מתרכז בעיקר בתנועה של היום והלילה, והתנועה בתוך הטמפרטורה של הקרישים בחדרה. וזה בעזרת השם, אם אני אסיים פעם, אז אולי תוכלי לקרוא. בהצלחה ותודה.
שאלה נוספת, האם התצפיות עוזרות בשימור, ואם יש עוד פעולות לעזרה בשימור המינים? מבחינת החוק בארץ, קשה מאוד לעשות חוק יותר טוב ממה שיש. כל דגי הסחוס מוגנים בארץ ישראל. מעבר לזה, הדבר היחיד שאפשר לעשות זה לזהות נקודות שהן קריזיות, ואו לשפר את האכיפה שם, או לשנות את חוקי התנועה שם. אם זה למנוע צילה, למנוע דייג, לאפשר מקומות מסוימים או מינים מסוימים, יכול להיות שחלק מהמינים כן צריך לאפשר. החוק הוא בסדר. יש פה הרבה משמעות בלהשיג מידע על שאר ים תיכון, כי שאר ים תיכון לא בסדר החוק, לא קיים כמעט חוק, גם במדינות האירופאיות המתקדמות. וגם אנחנו צריכים להבין איפה הנקודות. אז נגיד האזור רביע במעגן מיכל הוא אזור כנראה קריטי של מין מסכנת החדה קריטית. והשינוי לאורך הזמן הוא החלק הכי חשוב, כי אנחנו רוצים לראות אם יש שינוי חיובי ואם יש שינוי שלילי, כמו למשל פטישנים שנעלמו לנו לחלוטין. זה לא דבר שקרה רק בארץ, זה קורה גם בשאר ים תיכון, אבל היום אנחנו יכולים להגיד, היו תצפיות והיו כמו יש פטישנים פה, והם אינם, הם לא נצפים יותר, אנחנו לא רואים אותם, והמצב שלהם מאוד מאוד קשה, יש מינים אחרים כאלה. אז המעקב לאורך זמן הוא מאוד חשוב. מבחינת היכולת לשימור, אנחנו מנסים לספק כמה שיותר מידע. עכשיו, כרגע אנחנו עובדים, בגלל שאנחנו עמותה חדשה, אנחנו עובדים על התקציבים, על להשיג תקציבים. אם נשיג את התקציבים המתאימים, נוכל לפתוח את המידע לחלוטין בצורה נגישה ופשוטה. כרגע אנחנו מספקים דוחות בתשלום למי שרוצה, והחברה להגנת הטבע משתמש בזה, רשות הטבע והגנים. גם עיריית תל אביב ביקשה מאיתנו דוח של דגי הסחוס, ככה שפתאום יש מידע זמין ואפשרי למי שמחליט את ההחלטות ורוצה לדעת איך לפעול בהתאם למה שיש. בנוסף, גם זה עובד גם בים תיכון, כשה-WWF מבקש מאיתנו חומר על כל הארצות ביחד, על מה שנמצא, ואנחנו מנגישים את המידע שזה קריטי, כי אי אפשר לעשות שימור כשאנחנו לא יודעים על מה אנחנו מתבססים. תודה. סליחה, רגע, דבר נוסף, אבל זה לא קשור לתצפיות, או שזה קצת קשור לתצפיות, אנחנו לומדים הרבה על מצב המינים, על איך הם משוחררים, על נגיד כמה זנבות נחתכים, כל מיני דברים כאלה, ולומדים מזה את הבעיות. למשל, את הבעיה של החשמלנים שצריך לפתור. ולקח לנו זמן להבין איך צריך להיות השחרור, ואיך אנחנו יכולים להגיד לדייגים לשחרר אותם, ועכשיו אפשר לפתור את זה. בין אם זה אנחנו, בין אם זה רט"ג, אבל אנחנו יודעים לאתר את הבעיה בזכות התצפיות. תצפית של דודו נחמיה שהתחילה את זה, ואנחנו יודעים שיש פה בעיה ויודעים לפתור אותה. זהו. תודה רבה. איך ניתן לרכוש את הפוסטרים שהראית? לא, זה בחינם. האל יודע מה קורה עכשיו עם הקורונה, בעיקרון בשמורות הטבע, בנחל מערות היו הרבה פוסטרים. תבואו לי בקבוצה, אני אעשה ברור. לפני מספר שבועות הייתה הרצאה יהודית לתופעת הכרישים בחדרה. מה הדעה שלך לגבי תיירות בחדרה? כמות האנשים שמגיעים לצלול, לשנרקל, לצחות, לשוט עם הכרישים? זה פורסם וידוע. הסיפור בחדרה הוא לא יחזיק לאורך זמן, יש שם יותר מדי אנשים. הניסיון הוא, ובשביל זה יש את הפרויקט של כרישים בזרם, הניסיון היה ביחד עם הצוללים וביחד עם האנשים, לנסות לקבל איזשהו רמה מוסרית של איך עושים את זה, של איפה כן ואיפה לא, צריך להגדיר יותר טוב בשנה הבאה איפה צוללים ואיפה לא. התקווה שלי היא שנעבור לגז ולא יהיו יותר מים חמים בחדרה, כי יש לזה הרבה סיבות, גם כי הקרבה היא יותר מדי גדולה בין אנשים לקרישים שם, וזה לא טוב, יש שם 30 קרישים שמנסים לשחות בזרם, וכל הצוללים שבאים ונדחפים להם, שהשנה לא היו בגלל הקורונה. והסיבה השנייה זה שקרישים לא צריכים להיות בחוף, בתוך הנחל הפיכסה שלנו, שאף אחד לא צריך להיכנס לשם, גם לא מאיתנו. הכמות של הזיהום שם היא מאוד גבוהה בנחל חדרה, אנחנו לא יודעים מה ההשפעה, אבל באופן טבעי זה לא המקום שלהם, בטח לא לחצי שנה, הם נמצאים שם חצי שנה מתוך השנה, לפעמים גם יותר. זה לא טבע, זה לא, ואני אשמח לראות שזה יפסיק.
תיירות שם, בסדר, היא תמשיך כל עוד הקרישים יהיו שם. אני מקווה שאנחנו מצליחים קצת למתן וקצת להרחיק וקצת להסביר לאנשים מה לא לעשות שם. אוקיי, תודה רבה. אני רואה שאין עוד שאלות. תעלו על המגדירים, המגדירים אפשר למצוא בקבוצה שלנו, בקבצים. אם מי שרוצה עוד משהו ושאלות ודברים, מוזמן לפנות אלינו בעמוד של עמותת קרישים בישראל, או אליי. יופי, אז המון המון תודה לך, עדי ברש, וכמובן לכל מי שהיה, ערב טוב, והמון בריאות לכולם. להתראות. ביי.